נעמה בלום, שירות לאומי. אני נעמה, הבת שירות החדשה. לא אמרו לכן שאני מגיעה? אתה רוצה להרגיש סיפוק? אלו החיים לא תמיד מרגישים סיפוק. אתן חושבות שאני מרגישה סיפוק? כן, אני דתייה, אבל זה לא קשור. הבנתי. את רוצה להיות חלק מהמיסיונריות הזאת? מה את עושה? הולך להתקלח. לא, את לא. אני הדלקתי את הדוד. אז למה לא נכנסת? כי זה דוד.